חבר הכנסת מיקי זוהר, שלום לך אדוני. שלום, שלום, שלום. שמעת ביחד איתנו את ההודעה הדרמטית הזאת. אתה הסכמת עם הצעד הזה של יולי אדלשטיין, או שחשבת שהוא צריך להישאר שם? קודם כל זה רגע של שבר עמוק שיש בדמוקרטיה הישראלית, בהתנגשות בין הרשויות, כשהרשות השופטת הביאה להתפטרות יושב ראש כנסת מכהן בשל החלטה באמת שערורייתית של בית המשפט העליון, החלטה חסרת אחריות, החלטה מוטה לטובת צורכי השמאל והגרומים. או שזאת החלטה לטובת, אתה יודע, הרשות הפרלמנטרית בישראל, ממש רשות גוש אמרה לך מופרדת מהממשלה. אנחנו רואים את התוצאות שלה ואנחנו מבינים שזה ממש ממש לא לטובת הפרלמנט הישראלי, ההפך. אני חושב שכחול לבן צריכים היום לקבל צלש על הרס הדמוקרטיה הישראלית, על הרס הסיכוי לממשלת אחדות, על הליכה למצב בו שהיא בעצם חירבה את כל השקט שהיה פה במדינת ישראל בשנים, השקט הפוליטי לפחות בשנים האחרונות. לא היה פה שקט פוליטי כבר יותר משנה, חבר הכנסת מיקי זוהר, בוא נגיד את הדברים כמו שהם. זה בדיוק מה שאני אומר. היא עושה את זה כבר שנה שלמה. היא עושה את זה בקלפי, היא לא עושה את זה דרך בגץ. היא לא עשתה את זה דרך הקלפי, עם כל הכבוד. היא עשתה את זה דרך בית המשפט העליון, ובנוסף לכך, היא עשתה את זה באמצעות שיסוי, שנאה כלפי האיש, בנימין נתניהו, שמבוקר עד ערב עוסק למען כלל אזרחי ישראל ובריאותם, בטח תוך כדי המשבר אולי החמור ביותר הבריאותי שמדינת ישראל ידעה מיום הקמתה. זה דבר שמראה בדיוק אם יש לנו עסק. אני חושב שגם הציבור מתחיל להבחין בזה, ואני חושב שאנשים רבים שהצביעו להם ולאיווט ליברמן לא יצביעו להם שוב, בגלל להתנהלות חסרת האחריות שלהם. רגע, שנייה, אתה כבר מדבר במונחים, אמרת לפני דקה שבעצם הסיכויים לממשלת אחדות אפסו היום, ואתה כבר מדבר על בחירות רביעיות, זה מה שאני שמעת מהדברים שלך. אני לא יודע מה יקרה ביום שבנימין נתניהו יקבל את המנדט, יהיו לו 28 ימים. אם הם יקימו ממשלת מיעוט בתמיכת הרשימה המשותפת, אז אנחנו נלך לאופוזיציה ונאבק בהם במלוא העוצמה. אם הם לא יקימו ממשלה וראש הממשלה נתניהו יקבל 28 ימים, יכול להיות שמישהו בצד השני יתעשת ויבין שהוא חלק מאנרכיסטים, מאנשים שמנסים לפרק את הדמוקרטיה הישראלית, מאנשים שפועלים בחוסר אחריות תוך כדי שנאה יוקדת, בלי שום עקרונות, בלי שום ערכים, בלי שום אידיאולוגיה. ויכול להיות שיהיה לנו ממשלה, ואם לא תהיה לנו ממשלה בתום 28 ימים שנתניהו אמור לקבל, כמובן שנלך לבחירות רביעיות, ושם בעזרת השם נקה אותם שוק על ירך. הם יחטפו בבחירות... כן, אבל איזה בחירות רביעיות, חבר הכנסת זוהר, אתה בעצמך אומר, ואתה אומר בצלק שאנחנו נמצאים במשבר בריאותי, ואין לנו מושג כמה זמן זה יימשך, זה בטח לא משהו שיסתכם בשבועיים שלושה. כמובן שמערכת בחירות כזו יכולה להתקיים רק אחרי סיום משבר הקורונה. אני יודע שהמשבר הזה צפוי להסתיים, ובעזרת השם הוא יגיע נגיע למקום שהסיפור הזה ייגמר כבר. מדינת ישראל עושה את הכל למרות ההתנהלות ההרסנית וחסרת האחריות של כחול לבן וחבריהם. אבל אתם יודעים מה? זה רק מראה שידענו מראש מה שיקרה, כי הרשימה המשותפת בכל מקום שהיא נמצאת ובכל הצבעה שהיא הצביעה, היא תמיד פעלה כדי לייצר כאוס במדינת ישראל, לחרב את השקט שיש במדינת ישראל, וזה גם מה שהיא עשה עכשיו, שהיא הובילה את יולי אדלשטיין להתפטרות בכך שהיא הצטרפה לכחול לבן, וכחול לבן כפרי ושל לקחו את הרשימה המשותפת לצידם, תוך כדי שהם יודעים שהם יוצרים כאוס, והביאו להתפטרות יושב ראש הכנסת, יחד עם החלטה שערורייתית של בגט. צר לי מאוד שזה המצב, אבל לכאן נקלענו, ובעזרת השם נעשה את הכל כדי להוביל למדינת ישראל ימים טובים. אז רק כדי לחדד את העניין, אותה הצעה בעצם שהגיש ראש הממשלה נתניהו לגנץ, יורדת היום מהפרק. אני מאוד מקווה שכן. אני מפה קורא לראש הממשלה, הסר את ההצעה לבני גנץ, בטל כל סיכוי לממשלת אחדות עם חבורת האנרכיסטים הזו. אין שום עניין לנהל איתם שום מסע ומתן ושום שיח. הם מונעים משנאה והסתה ושיסוי, והם לא רואים לכהן בשום ממשלה בראשותך. חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה שדיברת איתנו.